אני מוכן. בית חכם. יפה. טוב. בית חכם, בזק. האמת היא, אני לא מופתע, כי אנחנו השקנו את הבית החכם לפני שנתיים, וזו המערכת המובילה היום. נותנת גם הבטחה, גם שליטה מרחוק, להדליק מזגן, דוד, לראות שהבית שקט ומוגן. אחלה מוצר. בית חכם, הבטחה. כן, בית חכם. תחשבו על הסיטואציה שאתם בחול או אצל החברים. מה קורה בבית? איך יודעים? הבית החכם יגיד לכם אם הייתה תנועה בבית, אם הכלב עלה על הספה, אם הילדים חזרו הביתה, או חס וחלילה, מישהו לא רצוי נכנס לבית. בית חכם, התקנה. האמת היא, לפחות הבית החכם הזה שלנו, נורא קל להתקין אותו. יש מערכות טיפה יותר מורכבות עם מתקינים ובלגן, הבית החכם של בזק, כל אחד יכול להפעיל, כל אחד יכול להתקין. בית חכם, מחירים. לפחות פעם זה היה מאוד יקר שיהיה לך בית חכם. היום בית חכם זה מוצר מונגש לכולם, כמה עשרות שקלים, והבית שלכם לא חכם, ממש חכם. זהו, נכון? יש עוד? אין גלילה. אין גלילה. סיימנו.